שלי כזו, אתה לפני שנכנסת להיות חבר כנסת, היית עיתונאי. והאם בעצם אתה חושב שבמעבר הזה מעיתונאי לכניסה לפוליטיקה ובכלל כאילו להיות חבר כנסת, האם אתה חושב שצריך לעשות איזושהי תקופת צינון, איזושהי הפסקה? הדבר הטוב בעיסוק הזה, העיתונאי, הוא שחלק גדול יחסית ממנו נמצא מעל לפני השטח. כן? אני אקח משהו, תגיד, שלא לא עליי, אלא על מישהו אחר. יש סיפור שאני מניח שחלק מכם, כשאתם בלימודי התקשורת נתקלתם בו, או אתם זוכרים אותו מהחיים. לפני כניסתה של שלי יחימוביץ' לחיים הפוליטיים, היא ניהלה רעיון עם אמיר פרץ, ואמרו אחר כך שהרעיון היה רך, מתחנף, תקראו לו איך שאתם רוצים, ואחרי כמה שבועות היא נכנסה לחיים הפוליטיים והצטרפה למפלגת העבודה בראשות אמיר פרץ. אני אגיד ככה, כל זה היה מעל השולחן. זאת אומרת, את יכולת לשפוט, אתם יכולתם לשפוט אחר כך את שלי יחימוביץ', ובמסגרת השיפוט שלכם אותה, הייתם יכולים להכניס גם את הפקטור הזה, לא היה פה משהו חסוי. הייתם יכולים ולהגיד, אני חושב שהיא נהגה שלא כראוי, שהיא ראינה את אמיר פרץ בשלב שבו היה ברור לה לפחות, שהיא עומדת להיכנס למפלגת העבודה, בין אם היא ניהלה איתו מסע ומתן באותו זמן ובין אם לא, אני נפגע אמוני בשלי יחימוביץ', או לא נפגע, ולפי זה אני אצביע בעדה או לא אצביע בעדה בפריימריז או בבחירות הכלליות. הבעיה העיקרית היא בעיה שנוגעת לאינטרסים סמויים, והאינטרסים הסמויים האלה הם אלה שבסופו של דבר יוצרים או לאיזו תחושה שאם בן אדם יצא לחיים הפוליטיים תהיה איזו תחושה ששופטת אחורה את מה שהוא עשה. אני חושב שלעיתונאים זה לא נחוץ. אני בעד קיצור מאוד מאוד משמעותי של תקופת הצינון שיש היום על קצינים בכירים.